טוב לכם ושבת שלום. בשבוע שבו נראה שהמגעים לשחרור חטופים נתקעו, קיבלנו תזכורת כואבת למחיר הכבד שמשלמים החטופים בכל יום שחולף. תחקיר צה"ל מאשר שיוסי שרעבי זכרו לברכה נהרג כנראה מהפצצות חיל האוויר, וכשהערכות הן שלפחות שליש מהחטופים כבר אינם בחיים. העיניים נשואות לקהיר בתקווה שבכל זאת תצא משם איזושהי בשורה. מיד נהיה עם העדכונים על המשא ומתן וגם פרסום ראשון חשיפת ההיערכות האמריקנית להטלת סנקציות בין היתר על חיילי צה"ל. נתחיל עם הכותרות שלכם, הכתבים והפרשנים שלנו. תחילה אליך איתי פלומנטל על תוכנית הפעולה של צה"ל ברפיח. נכון מאיה, בישראל נערכים לפעילות צבאית עצימה באזור רפיח, אבל לכך יש שני תנאים מקדימים. אחד מהם הוא פינוי משמעותי של אוכלוסייה עזתית. מעל למיליון בני אדם נמצאים באזור רפיח, דבר שמטריד מאוד את מצרים מהצד השני של הגבול וגם את ארצות הברית. בישראל כבר הכינו מתווה לפיילוט, כלומר להחזרת תושבים לצפון הרצועה. אנחנו כמובן נוסיף על כך פרטים בהמשך. תודה איתי. ליאור לוי, המשא ומתן בקהיר נראה שהגיע למבוי סתום. נכון, תראי, משלחת חמאס אומנם נמצאת בקהיר בדיוק בשביל המשא ומתן הזה, אבל צריך להנמיך ציפיות כי כרגע הכל שם נמצא במבוי סתום ותקוע, וזה לא צפוי להשתנות כל זמן שאין קשר בין הנהגת חמאס חול לבין סינואר ברצועה. נרחיב בהמשך. כרמלה מנשה, צה"ל מפיק לקחים בעקבות הריגתו של יוסי שרעבי זכרו לברכה. מפיק לקחים, אבל אלה הדברים. נציגי צה"ל הודיעו היום למשפחתו של החטוף יוסי שרעבי שהוא נהרג בסבירות גבוהה מקריסת המבנה שבו הוא הוחזק בשבי בעזה כתוצאה מתקיפה של חיל האוויר שהייתה במבנה סמוך. בצה"ל אומרים שהתקיפה הייתה ממוקדת נגד חוליית המחבלים שנערכו לצאת למתקפה נגד כוחות צה"ל באזור. והתרחיבי על הממצאים של התחקיר הזה בהמשך. סולימאן מסוודה, בהמשך גם פרסום ראשון שלך. בישראל מתכוננים להרחבת הסנקציות מארצות הברית גם נגד חיילי צה"ל. נכון מאיה, אנחנו מכירים את הצו הנשיאותי של ממשל ביידן שמכוחו הוטלו סנקציות על 4 מתנחלים שפגעו בפלסטינים. מסתבר מאיה שזו רק ההתחלה, וההתחלה הולכת להיות וההמשך הולך להיות מאוד מאוד גדול, מכיוון שדוח פנימי של משרד החוץ שחובר בעקבות שיחות ופגישות עם בכירים אמריקנים, השורה התחתונה שלו שאם ישראל לא תגיש איזושהי תשובה לארצות הברית בתוך פחות מחודשיים מפרסום אותו צו, לפי אותו הדוח קיים פוטנציאל גבוה מאוד להסתבכות של יחידות צה"ל באיו"ש וגם סנקציות ישירות נגד חיילים שפועלים שם. מיד נביא את הדוח הזה והמשמעויות שלו. סולימאן, תודה. טל שלו, את עם הנתק בממשלת האחדות, החירום, שרק הולך ומעמיק. כן, היחסים בקבינט המלחמה הולכים ומתרחבים, הולכים ומתמתחים, כמו שאומרים. השבוע ראש הממשלה לא מכנס את קבינט המלחמה לפני שהוא מוסר את תשובת ישראל לחמאס, ואפילו בלשכת ראש הממשלה פונים לגנץ כדי לבדוק אם הוא מסכים לדלל את ישיבות הקבינט פעם בשבוע. בינתיים במחנה הממלכתי נושכים שפתיים ואומרים כל עוד יש סיכוי לעסקת חטופים אנחנו נשאר בפנים וננסה להשפיע, לא נפקיר את החטופים בידיים של סמוטריץ' ובן גביר. שאול אמסטרדמסקי, יכול להיות מאוד שהלילה הורדה בדירוג האשראי של ישראל. נכון, יכול להיות, אנחנו לא בטוחים ב100%, אבל כנראה שהלילה סוכנות הדירוג מודי'ס תפרסם דוח אשראי מעודכן, דוח דירוג אשראי מעודכן למדינת ישראל, וייתכן שהיא תוריד שם את הדירוג. אם כן, זאת תהיה הפעם הראשונה מזה בערך 3 עשורים שדירוג האשראי של ישראל לא יהיה במגמת עלייה, אלא במגמת ירידה, וכל זה כמובן עלול בסופו של דבר להשפיע גם על הכיס שלנו. תודה שאול. ויואב קרקובסקי, אתה מביא ביקורת של שרים בליכוד על חוק הגיוס החדש של השר גלנט. חוק הגיוס שאמור להעמיס את הנטל על אלה שמשרתים. ביקורת חריפה מאוד של שרים בכירים בליכוד על שר הביטחון יואב גלנט שהביא חוק והדליף אותו לטענתם לתקשורת. מצד שני גורמי ביטחון מזהירים, אי העברת החוק הזה תפגע במוכנות ותקטין את היקף הכוחות של צה"ל בגזרות הלחימה. נפרט בהמשך. תודה רבה. אנחנו מיד נרחיב בכל הכותרות האלה, אבל תחילה לתחקיר צה"ל שקבע שבסבירות גבוהה החטוף יוסי שרעבי זכרו לברכה נהרג במהלך תקיפה של חיל האוויר. הכתבה של איציק זוארץ. רק היום, יותר מ4 חודשים בתוך המלחמה בעזה, משפחת שרעבי קיבלה מידע דרמטי על נסיבות מותו של יוסי. על פי הערכות הצבא הוא נהרג בתקיפת חיל האוויר שכוונה למבנה שהיו בו מחבלים במרכז הרצועה. הייתה אופטימיות ששררה, ואז הגיעה ההודעה הסופית שבעצם שיוסי לא בחיים, מבחינה רפואית ומבחינה הלכתית.
על פי ממצאי התחקיר שהותר לפרסום אחר הצהריים, יוסי שרעבי, מנהל השיווק של דפוס בארי שנחטף ב7 באוקטובר מהקיבוץ, נהרג בקריסת מבנה הסמוך למבנה שתקף חיל האוויר באזור נוסירת, אך לא ניתן לשלול שנרצח בידי חמאס. באותו המבנה הוחזקו גם החטופים נועה ארגמני ואיתי סבירסקי שלא נפגעו באותו יום. מספר ימים לאחר מכן, כך על פי התחקיר, המחבלים רצחו את איתי סבירסקי. היה לנו דגל של ישראל שתלוי בכניסה לבית, אותו מחבל שנכנס ועם הנשק מכוון אלינו, מסתכל לנו בעיניים, זה ממש מבט חודר כזה, ואומר, איטבח אל יהוד, הדה פלסטין, מפיש ישראל. זמן קצר אחרי 7 באוקטובר, נירה, אלמנתו של יוסי, תיארה את מה שעבר עליהם באותו יום שחור. אני ויוסי עם ידיים למעלה, ואנחנו אומרים להם משהו כמו, אל תהרגו אותנו, לא עשינו כלום, לא להרוג אותנו. המחבלים הובילו את משפחת שרעבי לרכב אליו נכנסו יוסי, אופיר אנגל, בן הזוג של הבת עמית, והשכן עמית שני, ששוחררו בעסקת החטופים. יובל הספיקה להגיד לחבר שלה, אני אוהבת אותך. אני חושבת שיוסי הסתכל עלינו אפילו בלי לדבר, והרכב נסע במהירות שבלתי ניתנת לתיאור אפילו, ממש, בשנייה. אחיו של יוסי נחטף גם הוא על ידי חוליה אחרת. יש לנו את אלי שם, אלי שרעבי, אח של יוסי, היקר שלנו, שאנחנו מחכים לו כולנו, לחבק אותו ולעטוף אותו, ורק שיחזור כבר. זאת הפעם הראשונה מתחילת המלחמה שצה"ל קובע כי חטוף נהרג מתקיפה של חיל האוויר. כבר בחודש שעבר תיארה נועה ארגמני בסרטון טרור פסיכולוגי שהפיץ חמאס את השתלשלות האירועים, כפי שהופיע היום בתחקיר שהוצג למשפחה.